שאלה, עם פאר לי שחר ואבי שמאי. שלום אבי. שלום פאר. מה יקרה עם תשלומי ההורים מספטמבר? אנחנו דיברנו בתחילת החופש הגדול, אמרנו שאנחנו בודקים מה קורה עם מאבק ההורים, אמרו לנו, הנה, אנחנו עכשיו נמצאים במאבק מול הכנסת, והנה, הכנסת התפזרה. והחליטה שאין... שינוי, החליטה לא להחליט בינתיים. זאת החלטה נהדר. שום דבר לא החליט. שלום, פיצ'י דובינר. שלום, שלום, תורן טובים. אתה חבר הנהלת ההורים היישוביים, ואתה בכלל פעיל מרכזי במאבק הזה, אז בינתיים המאבק נכשל. אז רק לתיקון קטן, אני לא חבר בהנהלת פורום ההורים היישוביים, ממש לא. אוקיי. אני כן מנהל את המאבק נגד תשלומי הורים, ובכלל למען... בארץ, למען... שוויון בחינוך ארצי. כן. למען צמצום הפערים, שזה הדבר הכי חשוב בעיניי, בפורום ההורים הארצי לא מטפל בזה בכלל. אז עכשיו אנחנו רוצים לדבר על המאבק הזה שלכם, מה אתם תעשו כשהכנסת התפזרה ואין תיקונים? קודם כל, כרגע המצב הוא שלא צריך לשלם, כי אין אישור, אי אפשר. כל מי ששומע ויודע על בית ספר שגובה כספים, או ועד הורים מסוים שגובה כספים לשנה הבאה, רק לידיעה, זה לא חוקי. אסור לשלם, כי זה פשוט לא חוקי. אין אישור לשנה הבאה. כרגע המצב הוא מצוין, אבל... תוך עמי אני חי, יודע איך הכנסת עובדת, ואני צופה שבפגרה יזמינו לישיבת ועדה בצק, ועוד פעם יגידו שזה לא בסדר, כמו כל שנה, שלא צריך לשלם, שאסור לשלם, אבל הם ישרו. אבל בשנה שעברה שילמו. חלק שילמו וחלק לא. אני לא שילמתי, באלפים כמוני הפסקנו לשלם. אני לא משלם. ולא הטילו סנקציות על ילדיך? לא לקחו אותם? שום דבר. שום דבר, אני כבר מנהל, קודם כל מנהלי בית ספר, יש להגיד טובת מנהלי בית ספר של הילדים שלי מאוד מחווים שהמאבק שלי הוא מאבק רעיוני ולא מאבק של קמצנות, אלא אני נלחם למען הצדק של השוויון בחינוך. אנשים צריכים להבין, במיוחד שכל כך אוהבים לדבר על ביטחון, חינוך זה ביטחון, חינוך זה עתיד של הילדים שלנו. הפריטו את החינוך, וכשדיברתי עם ועד ההורים ארצי, דרך אגב, הפורום ההורים, נאמר לי, מה אתה רוצה? אתם מרצון, ההורים רוצים לשלם, אז משלמים. כלומר, אלה שיש להם רוצים לשלם, ואלה שאין להם, אפילו אם הם רוצים לשלם, הם לא יכולים. יפה, לכן אני אומר שאסור לשלם בכלל. אני, לדעתי, צריך להיות חינוך חינם כפי שקובע חוק. אחרי הצהריים, מי שיכול לתת לילד שלו, מסוגל, אנחנו לא במדינה קומוניסטית, זה בסדר, אבל בשעות הלימודים לא יכול להיות. התל"ן הזה, אני לא יודע אם אנשים יורדים לסוף העניין. תל"ן של תוכנית לימודית נוטפת, במילים אחרות, הפרטת החינוך. משלמים עבור שעות לימוד. זאת אומרת שילד שגר בבית ספר, בשכונה, יכולים לשלם את התל"ן הזה, ילדים האלה של אותו בית ספר מקבלים 3 שעות שבועיות יותר מאשר השכונה ליד שלא יכולים לשלם. בחשבון פשוט, אנחנו מגלים שבסופו של דבר, אחרי 12 שנות לימוד, שמדובר על 3 שעות שבועיות, אנחנו מגיעים לשנת לימודים פחות. זה מה שאנחנו נותנים לאותם הילדים שבבתי ספר שלהם לא יכולים לשלם. אז אני רוצה אבל להבין, אם ממילא אפשר אחר הצהריים, וכל אחד יכול אחר הצהריים לעשות מה שהוא רוצה, וכאן מדובר על איזה שניסיון להעלות את כולם ברמה, לתת לכולם חינוך יותר טוב, כי משרד החינוך לא יכול לשלם את זה, אז טוב, אבל הוא חייב על פי החוק. לא, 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 זה לא נכון. לא, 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 יש לכם טעות. קודם כל, על פי חוק אני לא חייב. עכשיו תראי מה קורה, את אומרת דבר נכון, אבל התוצאה היא הפוכה. למה? כי לא רק שמקבלים בבוקר יותר כי יכולים לשלם את התל"ן, אחרי הצהריים גם הולכים לעוד לימודים, לעוד חוגים ולעוד דברים, הפערים הם עצומים. לא רק שנה בבית ספר, תוסיפי לזה את כל מה שיש אחרי הצהריים. תאמר לי, מטובינר, אם התשלום יהיה דיפרנציאלי, זאת אומרת, לפי מבחן הכנסה, אתה תסכים לו? כולם יקבלו אותו דבר, אבל ישלמו לפי יכולתם. משהו קומוניסטי כזה. הבעיה היא, אין לי בעיה, הבעיה היא השונה. ולמה היא שונה? מכיוון שהדרך היחידה שיהיה באמת שוויוני זה לעצור את זה, כי מה יקרה? יהיה שוויוני כביכול, אני מאוד אשמח, יראינו אותי בטלוויזיה וברדיו, ולמחרת בבוקר, הבתי ספר שיכולים לתת, אם ימשיכו לתת עוד. זה דבר שצריך לתת מהחוק. מנהל בית ספר חייבים לקבל הוראה ממשרד החינוך, אין תוספת לימודיות אשר לא משולמות על ידי משרד החינוך. כל היתר... אבי, אתה איתנו?
סיפורים, זה מה שקורה בדרך אגב. למרות שמשרד החינוך קיבל השנה תוספת לא רעה. פיצ'י טרבינר, נסתפק בזה. ונעקוב אחרי זה. אנחנו נחזור ונדבר איתך, אין ספק. דבר קטן, תודה רבה. במעבד לחינוך חינם, כן. תודה רבה, ואני מבקש מההורים, לא לפחד, לא לשלם, לא יכולים לעשות כלום ולא עושים כלום. אם רוצים פרטים, אפשר לבנות אליי דרך הדף הפייסבוק. תשלומי הורים. תודה רבה. תשלומי הורים, הורים שרוצים לדעת מה לעשות, איך לעשות, מה לא לשלם. פיצ'י דובינר, תודה רבה לך. תודה רבה לתנינות בנושא.